סיפורי מעשיות, מעשה ב', ממלך וקיסר. רבי נתן אמר על המעשה הזה, הוא אמר, בכל הסיפורי מעשיות של רבנו יש לי הרגש. רבי נתן אמר, בכל הסיפורי מעשיות של רבנו יש לי הרגש, בסיפור הזה של מלך וקיסר אין לי שום הרגש. זאת אומרת, לא מבין כלום מהסיפור הזה. ככה רבי נתן אמר על הסיפור הזה, לא מבין כלום מהסיפור הזה. בכל זאת אנחנו נלמד אותו, ובעזרת השם, מה שהשם העיר לנו, איזה נקודות בדברי רבנו שהם ייתנו לנו, בעיקר התורות של רבנו זה חיזוק, התחזקות, התעוררות. רבי נתן אמר, על כל כוס של התעוררות שאנחנו שותים, אנחנו צריכים שני כוסות של התחזקות. כי בלי התחזקות אי אפשר לעבור את החיים האלה. על כל צעד ושעל מחכה לך איזה משבר. כל יום אדם קם, הגמרא אומרת, אין יום שאין כללתו מרובה מחברו. כל יום מחכה לנו איזה תיק, איזה פרויקט, לטפל בו, לסתום איזה בעיה. אז אם אין התחזקות, בן אדם נופל. אז פה במעשה הזה, זה נקרא מלך וקיסר. ופה מדברים עכשיו במעשה הזה, רבנו מספר על הבן. מלך והבת של הקיסר שהולך להיות ביניהם חיבור ופתאום ניתוק. ראיתי את רבי הרב מצ'רין נותן קצת רמזים, הוא אומר שזה מדובר על הנשמה שלנו או על האמונה שלנו בקשר עם הקדוש ברוך הוא, שזה עיקר התכלית, לזה אנחנו שואפים וזה צריך להגיע, זה מה שאדם מחפש את עצמו, בעצם הוא מחפש את הנקודה הזאת, את העבדה שלו, כשאדם נולד הוא איבד את העבדה שלו, ואנחנו בתוך החיים האלה 70 שנה מחפשים את העבדה שלנו, שזה הכניסה לגן עדן ולאושר הנצחי, זה ההתחברות לבת קיסר. אז פה בסיפור הזה אנחנו נהיה הבן מלך, והבת קיסר זה השכינה, האמונה או הקדוש ברוך הוא, באופן אישי זה הנשמה של האדם שהיא צריכה להתגלות אליו, הוא צריך להתחבר אל נשמתו, אנחנו צריכים להתחבר אל הנשמה, חלק אלוקים ממעל שלנו. אז פה בסיפור הזה הם מתחברים בהתחלה, נהיה ניתוק ומתחיל לעבור משברים וגלים על שניהם עד שבסוף באה התחברות האמיתית. אז כמו שאמרתי בהתחלה, רבי נתן אמר אין לו מה להסביר בסיפור הזה כלום, אז אם מישהו יעלה לו איזה רעיון אנחנו נהיה פתוחים היום יותר לשמוע רעיונות, כי אין לי מה להגיד בסיפור, אני רק אקרא אותו. אולי פה ושם יתנוצץ בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא חסד חינם, וכשהוא פותח לב העליון, הוא משפיע דיבורים, הוא משפיע חוכמה, משפיע שכל, ובעזרת השם נראה. מעשה בקיסר אחד שלא היה לו בנים, זאת אומרת לא היה לו ילדים, גם מלך אחד לא היה לו בנים, ונסע הקיסר על הארץ לשוטט, לבקש, אולי ימצא איזה עצה ותרופה להוליד בנים. וגם המלך נסע כמו כן, ונזדמנו שניהם לפונדק אחד, ולא יודעים זה מזה, זה ישב על שולחן הזה שתה, זה ישב שולחן ממול, ולא הכירו אחד השני שזה מלך וזה קיסר, והכיר הקיסר במלך שיש לו נימוס של מלכות. זאת אומרת, חז"ל אמרו, יש שלושה דברים שזה הנימוס של האיש הישראלי היהודי, שבזה ניכר שהוא יהודי. ישראל הם רחמנים, גומלי חסדים, וביישנים, שלוש מידות. אם יש שלוש מידות האלה, זה נימוס של בן מלך. אם מוצאים את המידות האלה אצל איזה בן אדם, צריך לדעת שזה בן אדם יקח. כי יש תערובות. ערב רב יצא עמו ממצרים, והיום בעם ישראל מעורבבים גם ערב רב. אז חכמים נתנו לנו איזה דוגמה להבין מתי לסמוך על זה שזה באמת נשמה טובה, שאתה יכול לסמוך עליה. כשהוא ביישן, גומל חסדים ורחמן, זה סימן של יהודי. אז הוא קלט, בשני שיש לו נימוס של מלכות, הוא קלט שזה אדם יקר. המלך הכיר בקיסר, והקיסר הכיר במלך בחוץ, לפי ההתנהגות שלו, הוא קלט שזה יש לו נימוס של מלכות. ושאל אותו, אם באמת הוא מלך, והודע לו. גם המלך הכיר בקיסר גם כן, והודע לו גם כן, והודיעו זה לזה שנוסעים בשביל בנים. זו הסיבה, הם נוסעים, חפשים עצה, איך יהיה להם בנים, ומה זה כל כך חשוב? בן אדם נפטר מהעולם, יוצא מהעולם, שלום, הולך כיוון אחר, עולם אחר, מה אכפת לו שיהיה לו פה ירושה, בנים?
או בנות, לא משנה. אז רבנו אומר, תורה זין, בחלק ב', צריך להשאיר בנים או תלמידים. במושג התורני, בנים זה בנים ובנות. קוראים לזה ילדים, אז אני לא, אני מדבר בשפה התורנית, שזה בנים, הכוונה ילדים, מה שאנחנו היום קוראים לזה, יש לו ילדים. זה כולל בנים ובנות. אז רבנו אומר, צריך שיהיה לו בנים ואו תלמידים, כדי שישאיר את נשמתו בעולם. כשאנחנו נפטרים מהעולם, רבנו אומר, זה לא חוכמה להיות רק למעלה בעולם הבא, צריך להיות גם למעלה וגם למטה, להתפצל, ואפשרי, ולא רק לשתיים, אפשר להתפצל להרבה, וכל ההתפצלויות שלך, בכל מקום אתה תרגיש את עצמך קיים שם, ומרגיש את התחושות ואת החוויות של אותו מקום שאתה נמצא שם. כמו שרבנו סיפר במעשה של האורח שנכנס בחנוכה לבעל הבית, הסיפור הקצר, מי שמכיר אותו. אז רבנו אומר, ברגע שאתה משאיר את הדעת שלך בעולם, אתה משאיר את עצמך בעולם, ואחרי הסתלקות, הדעת הזאת שנשארת בעולם היא מתלבשת, הדעת זה רוחניות, היא מתלבשת, לובשת לבוש גשמי, בבנים או בתלמידים. זאת אומרת, האדם יכול להרגיש את עצמו בתור מישהו אחר. אחרי שהוא נפטר, אז הבן שלו שנשאר, הוא מרגיש את עצמו קיים. אני לא יודע, אין לי מילים להסביר את הדבר הזה, אבל יש דבר כזה שבן אדם מרגיש שהוא זה מישהו אחר. אז העניין הזה שהוא משאיר בנים ותלמידים, רבנו אומר, העיקר להשאיר בני אדם בעולם, ולא בנים ותלמידים שהם בהמה בדמות אדם, שהולך על שתיים, נראה בן אדם, אבל הוא לא בן אדם. ומה העיקר הבן אדם? זה דעת. הוא יכול להשאיר לילד שלו גם הרבה שכל, איך לעשות עסקים, ואיך כל מיני דברים. זה לא נקרא דעת. דעת זה דעת אלוקים. זה התכלית. כל הבריאה הזאת בנויה על הקטע הזה של הקדוש ברוך הוא. וידעת היום, והשמות על לבביך כי השם הוא אלוקים. אז זה חיים נצחיים נפלאים. שבן אדם מרגיש שהוא חי, גם בעולם הזה הוא ממשיך לחיות. וממש, ממש הוא חי, זאת אומרת, הוא לא מרגיש שהוא יצא מהעולם הזה. והחלק השני שלו, הוא מרגיש שהוא נמצא במקום אחר. וחי את החוויות של המקום אחר וכו'. ועוד הרבה התפצלויות. כי הרי זה חלק אלוקים ממעל שמתפזר. אז זאת הסיבה שהם יצאו לחפש איפה להשאיר את הדעת שלהם בעולם, לכן הסתובבו בעולם לחפש להשאיר להם בנים ותלמידים. ונתקשרו שניהם באים שיבואו לביתם ויולידו נשותיהם זכר ונקבה באופן שיהיו יכולים להתחתן, אז התחתנו בין שניהם, עשו ביניהם הסכם שאם יצא לפועל באמת שיהיה תולדות, התחתנו ונסע הקיסר לביתו והוליד בת, והמלך נסע לביתו והוליד בן, וההתקשרות הנ"ל נשכח מהם. זאת אומרת, יש התעוררות כזאת, כמו שנחזור למקור, שאדם, הנפש שלו מתעוררת ומתחילה להתגלות אליו, אז הוא מרגיש את ההרגשות הנפלאות של דבקות. פתאום הראש שלו, ראש אחר לגמרי, הוא קם בבוקר עם מצב רוח טוב ועם שמחה, עם הבנה בבריאה, עם הרגשה לקדוש ברוך הוא. הרגשה נפלאה, מי שמכיר את זה יודע על מה אני מדבר, הרגשה שהכל פתוח לו. כל העולם הזה נמחק בעיניו, יש לו רק את העניין הזה של השמחה, של מצוות, של התקרבות לקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא התחברות, התקשרות, שהתקשרה הנשמה אל הגוף. הוא התקשר אל עצמו. כעצמו של האדם, רבנו אומר, העצמיות של האדם זה הנשמה, זה השכל שלו, זה נקרא עצמי. אז עשו התקשרות כבר בחוזה, המלך והקיסר, אבל אחרי זה נשכח מהם. זאת אומרת, הוא מראה לנו רבנו לאורך כל הדרך, שזה לא דבר קל להגיע לתכלית. על הדרך יש לך משברים והרבה ניתוקים. אתה מתחבר וניתק, מתחבר וניתק, העיקר הוא זה ההתחזקות. להתחזק ולהמשיך להיות עקשן, בן אדם שיהיה עקשן בסוף הוא יגיע. וכשהוא יגיע הוא יגיד, היה שווה לי כל המאמץ. רבנו אומר, כל האיסורים של החיים, מיום היוולדו עד יום מותו, שווים בשביל רגע אחד של דבקות. מי שטעם, מה זה נקרא דבקות? שווה. כל האיסורים של החיים של רגע אחד שהוא הגיע לנקודה הזאת. וזה לא רגע אחד, פה מדברים על נצח נצחים, הרמח"ל מסביר בשביל לתת לנו קצת תחושה בעניין הזה, מה זה התענוג של גן עדן, אז הוא אומר, תיקח את התענוג של בן אדם אחד במשך דקה. יש אנשים שיש לו, יש לו איזה תענוג, זה הנאה. תעשה אותה במשך 24 שעות, תגדיל אותה על 24 שעות, תגדיל אותה על כל ימיו, תיקח את האדם הזה, תכפיל אותו בכל בני העולם,
כל זה תכפיל בנצח זמן, כל זה נותנים לבן אדם אחד ברגע אחד, האושר הזה. תאר לך על מה מדובר פה, באיזה ממדים של אושר, של שמחה, של דבר ש... שבן אדם רק בהרגשות פה, לפעמים יש אנשים שזוכים לזה הרגשה, הם רוצים לפרוח. כשאני אומר לפרוח, הכוונה לפרוח, להוציא כנפיים ולפרוח. ממש, הרגשה כזאת שבן אדם רוצה לעוף. זה הרגשה נפלאה. זה מה שהתורה רוצה מאיתנו, לזכות אותנו לדבר הזה. והרגשה הזאת נובעת מהחיבור לקדוש ברוך הוא. חיבור למקור שממנו באנו לעולם. ושלח הקיסר את ביתו ללמוד. גם המלך שלח את בנו ללמוד. ונזדמנו שניהם אצל מלמד אחד, והיו אוהבים זה את זה מאוד. באותו מקום שאיפה שהלכו ללמוד, בבית ספר, באוניברסיטה, איפה שנפגשו הבת, הקיסר ובן המלך, הכירו, התאהבו, ואהבו אחד השני. ונתקשרו ביניהם שיסעו זה לזה. הם ביניהם כבר עשו התקשרות, אחרי שההורים כבר עשו התקשרות. פעם זה היה ככה. פעם ההורים היו עושים עם התינוקות התקשרות, וזה היה רציני. הבן, אבא יש לו ילד תינוק, והאמא והשכנים יש להם תינוקת, עושים התקשרות, חוזה, שהם מתחתנים. מגיעים לגיל 13-15, מתחתנים. זה היה חוזה, והיו גומרים עם זה ככה. אז ההורים פה עשו כבר את ההתקשרות, אבל נשכח מהם. אז פה, הנה, מהשמיים כבר זימנו את שניהם עוד פעם, והתאהבו אחד בשני, ועשו התקשרות, והתחתנו ביניהם. ונטל הבן מלך טבעת ונתן על ידה. ונתחתנו יחד. אז חז"ל אמרו שמתן תורה, בעזרת השם, שבוע הבא יש לנו חג מתן תורה, שבועות, קבלת התורה זה קבלת הדעת. מה זה דעת? אמרנו, לדעת את השם, שבן אדם פתאום נפתח לו. נפתחו השמיים והראה מראות אלוהים. זה אומר הנביא, נפתחו השמיים והראה מראות אלוקים, ראשי תיבות אמונה. האמונה פותחת לך פתחים. פתאום נפתחים לך השמיים. זה ההרגשה הכי נפלאה שפתאום אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, במרכאות, אני קורא לזה רואה, אבל זה נקרא רואה. כמו שבאנגלית אומרים I see, והכוונה אני מבין. אני מבין, אני רואה. הראייה וההבנה זה, רבנו אומר, עיקר הראייה היא בשכל. שהשכל הבין, זה נקרא ראייה. אז הוא נתן לה, אז חז"ל אמרו שבמעמד הר סיני זה היה נישואים. והקדוש ברוך הוא שם טבעת, שם לנו טבעת. מה הטבעת? הטבעת זה קושר, קשר אותנו. איך קשר אותנו? עם התורה. נתן לנו תורה, ובזה זה היה הנישואים של עם ישראל. ביום חתונתו וביום שמחת ליבו, זה מתן תורה. התקשרות. ודרך אגב, פעם אחת רבי נתן, תלמיד של רבנו, שהתקרב לרבנו, והוא הרבה שנים מסתובב אצל כל מיני רבנים, חיפש חיות, ותמיד הוא היה לו ריקנות, לא הרגיש טעם בחיים, אף על פי שהוא היה תלמיד חכם גדול, והגיע ל... ממש, היה... כל התוספותים בש"ס, הוא היה מומחה בתוספותים, בכל זאת הרגיש ריקנות. זה, קראנו את הסיפור של רב ובן יחיד, אז אולי זה קצת רומז על רבי נתן, שהוא רצה איזה משהו של הרגשה של חיות, עד שהוא התקרב לרב. אז כשהוא התקרב לרבנו, אז רבנו גילה לנו את העניין הזה של ההתקרבות וההתבודדות וההתקשרות לקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר לרבנו, רבנו אמר לו, לקחתי אותך וקשרתי אותך בתוך השק שלי. הכנסתי אותך לתוך השק שלי. זאת אומרת, אתה כבר שבוי שלי. אתה אותי לא תעזוב כבר מרוב הטעמים הטובים שרבנו נתן לרבי נתן. רבי נתן אמר לרבנו, רבנו, תקשור את השק, עוד אפשר לברוח. זאת אומרת, אף על פי שאדם מתקרב, לפעמים פתאום נכנס לו איזה דמיון בראש, והוא מתרחק, ולא בא הרבה זמן לשמוע שיעורים. שמענו, ראינו, כבר לעסנו. הוא לא רועס כל הזמן אותו, הם לא קולטים את הקטע. אני אומר לכם דבר שאולי לא צריכים להגיד, אבל אני אגיד אותו. תבינו את האמת. אני עושה לכם שטיפת מוח, פשוט מאוד. בכל מקום שאומרים שטיפת מוח, אנשים בורחים. מה עושים לי שטיפת... אני עושה לכם שטיפת מוח, שוטף לכם את המוח מכל הזבל של החיים. עכשיו, בשביל לשטוף מוח, צריך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לחזור לנקות, לאט לאט. כי רבנו אמר, אני יכול לעקור לכם את המדמה במכה אחת מהמוח. אבל אם אני אעקור אותו במכה אחת, אני אעקור גם את השכל.
אז תישארו ריקים. אז אני חייב להוציא את זה לאט לאט, כמו העבודה באלקטרוניקה, הוא אמר כמו סיבי הברזל הדקים, שצריך להוציא אותו אחד אחד עם פנצטה, אם לא אני אוציא לכם את המוח לגמרי, כי רבנו יכול לתת דיבור לעקור לנו את המוח, הוא מגלה לנו את הגילויים שהוא יודע, שהוא מגלה לנו אותם פה קצת קצת, היה לו את הספר הנשרף, שרבי נתן אמר, רעדתי כשכתבתי את הספר, לא איזה דיבורים, איזה עניינים, באיזה עולם, מאיזה גובה הוא הוריד דיבורים. אז בשביל שהמוח לאט לאט יזדקך, וזהו, זה נכון, שאיפת מוח זה דבר מסוכן, השאלה מה דוחפים לך. כי הרי הדיבורים מתכנתים את האדם, נכנסים בתוך התאים של האדם, הוא מתנהג על פי הדיבורים לעובדה, לוקחים בחור בן 18, מכניסים אותו לצבא, הופכים אותו או לכלב שמירה, או לתותחן, במילים אחרות תותחן זה אחד שהורג. ואפשר לעשות אותו כזה, הכל על זה מה דחפינו במוח, ככה תעשה, ככה תעשה. כמו שהנאצי, מה שמו, לקח עם שלם, והפוך אותם לשדים. איך? בדיבורים, היה לו כוח. זה ההבדל. מה אתה עושה? רבנו אומר בתורה, סמך א', שהצדיק שנותן תורה, אסור לו בשום פנים ואופן שהתורה תהיה להנאתו או לצורכו. כל דיבור שלו צריך להיות רק לטובת השני כדי לגאול אותו, להציל את השני. ואסור לו שיהיה לו איזה אינטרס אישי קטן, כחוט השערה. או בשביל כבוד, או בשביל שיתנו לי כסף, או שיהיה לי איזה מעמד. זה נקרא רבנות מקברת את בעליה. רבנו אומר צריך להיזהר מזה. אז באמת, שטיפת מוח, שישטפו לי את המוח ויעשו אותי בן אדם טוב, בן אדם עם חסד, בן אדם עם אהבה, בן אדם שמצוין, זה המטרה, זה מה שהתורה רוצה. רבנו אמר, תעסקו בתורה שלי, רק תעסקו, תביאו את הטיט ולבנים ואני אבנה את הבניין. טיט ולבנים, זאת אומרת, עוד פעם ועוד פעם, תעסוק בתורה ועוד פעם תקרא ועוד פעם תהילים, ועוד פעם התבודדות והתבודדות והתבודדות, עד שיאפר לך, המהות שלך תהפך, ואתה תהיה בן אדם אחר. רבנו אמר, אתם תהיו לא בני העולם הזה, אני אעשה מכם בני העולם הבא, שהולכים עם הרגליים על העולם הזה. אבל אתם תהיו עם ראש אחר, אתם תצאו לחוב ואתם תצחקו על העולם. היום מי צוחק על העולם? כל אחד בדאגות, בצרות, הכל רציני. מה רציני? הכל רציני, רציני, כאילו מי יודע מה קרה. וכולם עומדים בתור לקפוץ מהעולם הזה החוצה. והכל רציני, והכל שטויות, דברים קטנים, והכל רציני, ופחדים, ודאגות, ומלחמות על שטויות והבלים. רבנו אמר, אני אתן לכם ראש אחר. את הגידים שבמוח, גיד זה משהו קשה, עושים מזה את החוטים שתופרים בזה ספר תורה. גיד זה משהו קשה, אי אפשר לחתוך אותו עם היד גיד. צריך סכין. הוא אמר, את הגידים שבמוח, אני אקרא לכם עם הדיבורים שלי. זאת אומרת, את כל השיגעון, את כל הבלבול של המוח, אני אנקה לכם. אז יש דבר כזה שטוב, כבר שמעתי, חוזר על אותם דברים ואותם דברים, תעזוב, תעזוב, ואם אתה לא יכול לעזור, תשים, אז תשים, איך קוראים לזה, אוזניות עם MP3, ותשמע עוד פעם ועוד פעם, אתה תשמע לעצמך, עד שהמוח שלך יזדקך, יתנקה. כי הרי ההרגשות של האדם, הגן עדן והגיהנום, אומר רבנו בהרגשת הלב, תבינו את הסוד העצום הזה, הרגשת הלב זה מה שהולך לך בלב, ההרגשה. אתה או שמח או נהנה או מאושר או עצוב או גיהנום, לפי מה הולך בלב. ומה שהולך בלב, איך מגיע ללב ממה שהולך במוח? אז תלוי אם אתה מכניס במוח, אז תכניס דברים טובים במוח. אז תשים להם פי שלוש ותשמע רק דברים טובים. סיפורי צדיקים, סיפורים של חסד, של אהבה, של רחמנות, של סיפורים של אמונה, השגחה, ראות הקדוש ברוך הוא עושה ככה, ניסים לפלוט שלנו במצרים. כל הדברים האלה מכניסים ביטחון, אמונה, חיזוק לאדם, עד שהוא הופך מהות. כשאדם הופך מהות, זהו זה. זה מה שכתוב. הזוהר אומר, ויקח האלוהים, השם אלוקים את האדם ויניחהו בגן עדן. מאן נטל לו, שואל הזוהר, מאיפה לקח אותו? מארבע יסודים דילה. ארבע יסודות. זאת אומרת, מהאופי שלו, הוא תיקן לו את האופי שלו. את הטבע שלו תיקן. ארבע יסודות, אש רוח מים אפר שמעורבבים טוב ורע. למשל כעס נובע ממידת האש. ההתלהבות גם במידת האש, השמחה גם בגלל זה. יש פה שני דברים, יש רע וטוב בתוך המידות. הוא ניווט לו את המידות הרעות, ואז הכניס אותו לגן עדן. זאת אומרת, הכניסה לגן עדן זה לתקן את הלב שלך.
ואת הדעת שלך, בניין ירושלים, ברגע שהאדם מתקן את זה, נכנס לגן עדן. מה זה דילה? מה היסודים דילה? שלא. הקדוש ברוך הוא שאתה אמרו. יש לך פירוש מה זה של הקדוש ברוך הוא? לא, אני לא יודע לחתור על זה במשפט. דילה. מה ארבע היסודות שלו? של הקדוש ברוך הוא? אז אני שואל, אם אתה רוצה להגיד על הקדוש ברוך הוא, תן לי פירוש על זה. אבל היסודות של האדם. האדם יש לו ארבע היסודות, ניכר אותו מהיסודות הרעים שלו. מה שאתה אומר זה לא בפורום הזה. זה נכון, אבל לא בפורום הזה. ונתן הבן מלך טבעת ונתן על ידה ונתחתנו יד קשר. קשר אותה, אחר כך שלח הקיסר הר ביתו והביאה לביתו מהבית ספר. גם המלך שלח הר בנו והביאה לו ביתו. והיו מדברים שידוחים לבת הקיסר, שכחו מכל הסיפור. עכשיו האבא רוצה לשדך את ביתו. ולא רצתה שום שידוך. מעמד התקשרות הנער. והבן מלך היה מתגעגע מאוד אחריה, כבר טעם את הטעם מה זה להיות איתה, מה זה להיות עם השכינה, מה זה להיות עם הקדוש ברוך הוא, כמו שרבנו מביא את הפסוק טעמה, כי טוב סחרה לא יכבה בלילה נרה. מי שטעם את הטעם של הסחורה שלו, של הצדיק, שהוא מחבר אותך לקדוש ברוך הוא, לאמונה, לשכינה, בלילה לא יכבה נרה, גם בלילה, בנפילות, במשברים, בצרות של החיים, לא תשכח את הטעם הזה. אז הוא היה כל הזמן מתגעגע אחריה. אחרי שהם נפרדו מהבית ספר, האבא קרא לו, הקיסר, המלך קרא לו, הקיסר קרא לבת שלו, נפרדו, והתחיל עכשיו געגועים. ורבנו אומר שהאדם תמיד יהיה לו געגועים. גם אם תפסו לו את הידיים, קשרו לו שהוא לא יכול לעשות פעולות, גם קשרו לו את הרגליים שהוא לא יכול ללכת, גם קשרו לו את הפה שהוא לא יכול לדבר, את הלב אי אפשר לקשור לו. תמיד שיתגעגע וירצה ויחשוף אללה, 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 להגיע לתכלית שלשמה הוא נברא. אם לא, הבן אדם פספס את הקטע. הבן אדם הוא חד פעמי, תבינו. בן אדם הוא חד פעמי, כוס חד פעמית, משתמשים, נגמר הסיפור. לוקחים את הזה, חופרים בור, שמים שם, מכסים, נגמר הסיפור. הוא יכול לעשות את עצמו נצחי. זה מה שרבנו אומר ב... תורה וב, רבנו אומר, אנא זמין להם אהבה. נתנו לנו 70 שנה לבנות לנו את הנצח, לבנות את הקיום שלנו לנצח, ולא נגמר. אין קיום לנצח, נגמר הסיפור, נקטע אחרי 70 שנה ונעלמת מהסרט נע. אתה לא בתמונה, חס ושלום, הנביא כבר הודיע שמישראל לא יקרה דבר כזה, לא ידע ממנו נידע. אבל באופן עקרוני, תבינו כמה שזה חשוב שאדם ידאג לעתיד שלו הנצחי. וזה על ידי שהוא יבנה את עצמו, יבנה לו את הלב ואת הדעת. במה? בדברים טובים, במעשים טובים, באהבה, בשלום בית, בשמחה. כל מה שהתורה רוצה, התורה לא רצתה שום דבר רע. תעברו על כל המצוות של התורה, רק חסד, אהבה וטוב. אין שם איזה משהו רע. גם בת הקיסר הייתה עצבה מאוד, תמיד, והיה הקיסר מוליכה לחצרות שלו, פלטין שלו, רוצה לפתות את הבת שלו, שתכנס לשמחה, תראי איזה ארמונות יש לך, תראי מה יש לך פה, בגשמית, כל מיני דברים, והראה אותה גדולתה, והיא הייתה עצבה, לא עזר כלום. האיש הישראלי לא יעזור לו כלום, תקנה לו אוטו חדש ובית ופינוקים והכל, והוא יעבוד שנים לעשות לו את הסוויטה שלו, אבל אחרי זה הוא יירגע, יישב ככה, ועוד פעם מרגיש את החיסרון, את הרקנות. אי אפשר לתת לה מזון רק רוחני לנשמה הישראלית. זה מה שעושה לה טוב. את הגשמיות לא. זה בחוקות הגויים, אל תלכו. כל החיקויים האלה שאנחנו מנסים לחכות את הגויים, כי הם נראים מאושרים, ובאמת הם מאושרים, כי הם לא צריכים משהו יותר גדול מזה. יש לו את התנאים הטובים של העולם הזה, וכמה פינוקים, הוא מבסוט. האיש הישראלי תיתן לו את זה, הוא לא מבסוט. הוא מרגיש חיסרון, זה לא ממלא אותו. הוא צריך את השלמות, להשלים את עצמו, להשלים את המידות שלו, לתקן את המידות שלו, להגיע דומה לקדוש ברוך הוא. זה השלמות. כמה שהוא דומה יותר לקדוש ברוך הוא, הוא מתחבר יותר לקדוש ברוך הוא. הדמה לעליון. מה זה אדם? הדמה לעליון. זה נקרא בן אדם. חז"ל אמרו, אתם קוראים אדם, עם ישראל שקיבלתם תורה, אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. זה לא אדם. אדם זה מי שמדמה לעליון, תקן את המידות שלו, אדם עם אמונה, עם ביטחון, עם שמחה, חסד, רחמים, אהבה, זה נקרא בן אדם. השאר זה בעלי חיים עם כל מיני
אופי כזה ואופי כזה. אז לכן היא הייתה עצבה, למרות שאבא מראה לה את הפלטין, ארמון, ותראי כל מה שיש לך, והבן מלך היה מתגעגע מאוד אחריה עד שנחלה. כי חולת אהבה אני, זה שלמה המלך אומר, חולת אהבה אני מרוב געגועים של אדם רוצה להגיע ולא מגיע. זה שלמה המלך אומר, תוחלת ממושכה, מחלת לב. צריך להיזהר מהדבר הזה. שלמה המלך כבר גילה איך באה מחלת לב חז שלום. תוחלת ממושכה. מה זה תוחלת? תקווה. תקווה ממושכה. כשבן אדם מקווה ולא הולך לו, נופל. מה זה? עוד פעם לא הלך, נופל. אז כל פעם מכה בלב. עוד פעם נופל. כל פעם מתייאש, מתייאש, זה תוחלת ממושכה. בן אדם צריך לדעת שהוא מנסה, לדעת להיות מוכן לזה, שזה לא בא במכה אחת. אז זה לא תהיה תוחלת ממושכה. נצפה לקדוש ברוך הוא, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מקווה, שמח גם בנפילה. ריבונו שלא נתת לי נאיך, בא נפילה, הרגיע אותך, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך למציאות. כי אם בן אדם אין לו נפילה, הוא משתגע. הוא נהיה מלאך, טס באוויר עם דמיונות, הדמיונות מפרחים אותו. והוא לא מציאותי, אדם לא מציאותי, זה לא בסדר, זה לא נורמלי. אז יש לנו את המציאות, המציאות זה הנפילות. שבע יפול צדיק וקם, צריך כל פעם לקום. אז שאלו אותו, על מה אתה חולה? לא רצה להגיד. ואמרו למשמש שלו, אולי אתה תוכל לחקור אצלו? אמר להם שהוא יודע, המשמש אמר שהוא יודע למה הוא חולה, כי הוא היה עמו אז במקום שלמד והגיד להם את הדבר שהוא מאוהב. ככה המשמש שלו שליווה אותו, את הבן מלך, אמר זה הסיבה. ואז נזכר המלך שכבר התחתן עם הבת קיסר, עוד לפני שהם נולדו כבר עשה חוזה. והלך וכתב לקיסר מכתב, שיכין עצמו על החתונה כמו שהם סיכמו, כי כבר התקשרו מקודם. ולא רצה הקיסר, אך לא היה יכול להעז פניו, לסרב. רבנו אומר שהמניעות הכי גדולות מכל החיים שיש לנו מניעות להגיע לאיזה מטרות שאנחנו מעמידים לפנינו, המניעה הכי גדולה היא מניעת המוח. זאת אומרת שאתה בעצמך כבר לא רוצה את מה שאתה צריך. זה מניעת המוח. עובר לך בראש, לא צריך כבר, לא כל כך חשוב ולא... זה. אז פה אנחנו רואים שהקיסר הוא בעצמו, הרי הוא רצה כל הזמן את השידוך הזה, פתאום נהיה לו מניעות, מניעות שרבנו קורא לה מניעות נעימות. המניעות זה נעימות, רבנו אומר, זה עושים לך עצירה, תלך מתון מתון, כי בלי זה בן אדם רץ, רוח שערה, אז זה טוב שיש מניעות שהן נעימות. ולא רצה הקיסר, אך לא יכול להעז לסרב, והשיב לו שישלח את המלך את בנו אליו, ויראה אם יוכל לנהוג מדינות. אני רוצה לראות אותו אם הוא יכול לנהיג מדינה, ואז הוא יסכים שיסיע אותו את ביתו. ושלח בנו אליו, והושיבו הקיסר בתוך חדר אצלו בארמון, ומסר לו ניירות של עסקי המדינה, לראות אם יוכל לנהוג את המדינה, זאת אומרת, בדק אותו אם הוא יכול להיות מנהיג. מנהיג ישראל, פה מדובר על צדיק, הרמת שירין רומס שזה מדובר על המשיח, הזוג הזה, אולי שני המשיחים, בן יוסף, בן דוד, המשיח, שהוא צריך להנהיג את העולם. אז פה הקיסר בודק אותו לראות אם הוא יכול להנהיג מדינה, שם אותו לניירות, זאת אומרת חוכמת התורה, לראות, כי אי אפשר להיות מנהיג, רבנו אומר, אלא אחד שיבין שתהיה בו רוח אחרת מהרוח הרגילה של כל האנשים, כאיש אשר רוח בו, שיוכל להלך נגד רוחו של כל אחד ואחד, שיוכל לטפטף לכל אחד ואחד בדיוק מה שהוא צריך לעניין שלו, ולא יטפטף לו יותר מדי, שלא יבעיר אותו יותר מדי ויסוף אותו, או שיטפטף מעט, ואז הוא לא זז ממקומו, נשאר בייאוש שלו, בדיכאון שלו, אז צריך להיות רוח אחרת עמו. והרוח הזאת, רבנו אומר, זה רוח שמתקנת את המדמה. צריך לתקן את המדמה, כי הדמיונות של האדם, זה מכניס אותו לגיהנום. כשאדם מתקן את המדמה שלו, אז הוא חי במציאות. בלי זה, הוא חי בפנטזיות, גם לטוב וגם לרע. כי במה זה לטוב? הוא ביד הנביאים הדמה. הנביאים היו משיגים נבואה על ידי הכוח הדמיון, שהוא היה מזוכח, נקי. רבן מלך היה מתגעגע מאוד לראות אותה. עכשיו הוא בארמון, בוא אני אתן לך כובע. הנה כובע. יש כיפות. יש כיפות.
שלך. עד עכשיו אתה לא היית פה, אני אקצר לך. הגעת מאשדוד, זה דרך ארוכה, בסדר, אגיד לך בקיצור. פה מדבר על בן מלך ובת קיסר שהיו צריכים להשתדך. והיה להם מניעות לאורך כל הדרך, ורבנו רומז שזה הנשמה שלך שרוצה להתחבר לקדוש ברוך הוא, שבלי זה הבן אדם עובר ייסורים וחסרונות, וכל מה שהוא מסתובב בחיים סביב הזנב שלו, הוא כל הזמן מסתובב, מסתובב, לא מגיע לתכלית. יש לו חיסרון, מרגיש ריקנות בחיים. אז פה עכשיו, הקיסר עצמו התנגד שהבת שלו תתחתן עם הבן מלך, כבר היה מניעה ראשונה, אף על פי שהם, כשהם היו בבית ספר לומדים, הם התחתנו ביניהם. אז עכשיו הבן מלך שלח את הבן שלו לארמון של הקיסר, ושם הוא בודק אותו לראות אם הוא יכול להנהיג מדינה. והוא היה מתגעגע אליה כל הזמן, והבן מלך מתגעגע מאוד לראות אותה, ולא היה אפשר לא לראות אותה. פעם אחד הלך אצל כותל של אספקלריה, בארמון הוא הסתובב, על הקיר הייתה מראה גדולה, הוא הסתכל במראה והוא ראה אותה במראה. זאת אומרת, היא הייתה בצד השני והוא ראה אותה במראה. ונפל חלשות, התעלף. זאת אומרת, צריך לדעת, כשבן אדם התגלה לו הקדוש ברוך הוא יכול להתעלף. מה זה התגלה לו? זאת אומרת, במושגים שלנו, להתגלות הקדוש ברוך הוא שהתגלה לך, שפתאום אתה מבקש משהו, ואתה לא מאמין איך הוא סובב את זה, מביא לך את הדבר הזה. אתה רוצה לפגוש מישהו, אתה רוצה... זה נראה השגחה, זאת אומרת, השגחה זה לראות את הקדוש ברוך הוא. אז פה הוא התגעגע אליה, אבל הוא ראה אותה עם מחסום. זה עם וילון, כאילו עם וילון. הוא ראה אותה דרך הראי. לא ראה אותה ממש, ראה אותה דרך הראי, ואף על פי שזה היה מצומצם דרך המראה, גם כן נפל חלשות. ובאת אי אליו ונערתו. השכינה באה אליך אחרי שעשית כל כך מאמצים, ויש לך אהבה וגעגועים אליה, ואתה באמת רוצה, לא מוותר. יש אנשים שמוותרים על התכלית, אומר, יאללה, בסדר, נעביר אותה ככה. ככה נעביר את החיים, נעביר אותה ככה. הוא לא מבין על איזה כובד של דבר הוא מוותר. נעביר אותה ככה, בסדר, קמים, אוכלים, שותים, עובדים, יושנים וזהו. והוא לא מבין איזה כלי רציני הוא, האדם, חלק אלוה ממעל, ולאן הוא יכול להגיע, לאיזה השגות, לאיזה תענוגות רוחניים, לאיזה הבנות, שהמדענים יושבים שנים על שנים ומעיפים, איך קוראים להם? חלליות, לראות מה יש שם, יש ככה ויש ככה, ואתה יושב על הספר, והקדוש ברוך הוא זורר לך לתוך הראש השגות והבנות כאלה, שהלב שלך רוצה לפרוח מתענוג, מי שטעם, טעם לימוד, שיודע על מה אני מדבר. אז הוא נפל חלשות, אז היא הלכה לקראתו עכשיו, היא עוזרת לו, היא מחזקת אותו, השכינה, האמונה. וניירתו וסיפרה לו, שאינה רוצה שום שידוך מחמת ההתקשרות עמו, היא רוצה רק אותו, למה? הוא הכי רציני. להיות רציני זאת אומרת שבן אדם מוסר את עצמו לתכלית הזאת. תכלית, זהו זה, אני הולך על הקטע, הבנתי את הרעיון, הבנתי את התכלית, אני עובד על זה, ועל הדרך אני אוכל ושותה, ועל הדרך אני עובד, ועל הדרך אני בונה, הכל על הדרך. אבל את התכלית, אני הולך על התכלית. יש אנשים לא, התכלית זה לבנות את הבית, על הדרך באתי לבית הכנסת, על הדרך קראתי שיעור פסוק. צריך להבין מה התכלית, ללכת על התכלית, ועל הדרך שאר הדברים. אז אינה רוצה שום שידוך מחמת ההתקשרות עמו, ואמר לה נעשה, מה נעשה? ואביך אינו רוצה. אמרה אף על פי כן, אחר כך התייעצו, שיניחו לפרוס עצמם על הים, ושחרו להם ספינה ופרסו בהם, ברחו שניהם מהארמון בספינה לים, והלכו על הים. אחר כך רצו לקרב עצמם אל הספר, אל החוף, ובאו לספר, והיה שם יער, וירדו לחוף, הלכו לשם, ולקחה הבת קיסר הטבעת ונתנה לו. והיא שכבה שם, על החוף. לא יודע למה נתנה לו, אם יש לו רעיון, שיגיד. נתנה לו את הטבעת, על החוף, ירדו שניהם, היא נתנה לו את הטבעת. אולי היא רצתה להזכיר לו, שהם קשורים בקשר אמיץ וחזק, אולי נתנה לו את הטבעת. יכול להיות, כבוד הרב, שכמו שאמרת שהוא התעלב, זה הזכיר לי את העניין של מתן תורה. אז זה מזכיר לי את זה שהמלאכים באו וקשרו כתרים, כאילו, על הראש של זה, אולי זה הטבעת, כאילו, מלמדת על זה, כאילו...
לקשור קטרים של שמחה. זאת אומרת, מתן תורה, חז"ל אמרו שפרחה נשמתם של ישראל כשהם גילו, ראו את הגילוי אלוקות. אבל למה היא נתנה לו את הטבעת? כמו הכתרים שהם נתנו להם. שיבחר שיבחר עוד פעם מחדש. זאת אומרת, להזכיר לו את ההתקשרות, להזק לו את ההתקשרות. שהוא יבחר, שוב. שהוא יבחר בעוד פעם. נתן לו את הזדמנות, כאילו, מתירה עוד פעם. אה, זאת אומרת, נתן לו את הטבעת, כאילו גירושים? לא גירושים, לא. שהוא יוכל להיעלם לזדמנות עוד פעם, לבחור שהוא רוצה. שאלה חופשית. משחרר אותך עכשיו, אתה צריך לבחור בי עוד פעם. ובפעם הראשונה שהוא נתן לה את הטבעת, הוא לא נתן לה ברצון. אולי כי חז"ל אמרו שבפעם הראשונה שישראל קיבלו את התורה לא ברצון. חזרו וקיבלו את זה בפורים ברצון. פעם ראשונה קיבלו את זה בלא רצון. קפה עליהם הר כגיגית. העמיד להם הר על הראש, או שאתם קמים את התורה או שאני מועך אתכם. ככה חז"ל אמרו. יכול להיות שזה... מה אתה אומר? בוא נראה. אז מה אתה אומר, יהודה? אחר כך, אחר כך ראה בן מלך שבסמוך תעמוד, והניע הטבעת אצלה. הוא קיבל את הטבעת, והוא הבין שהיא תכף צריכה לקום, והשאיר את הטבעת לידה. אחר כך עמדו והלכו אל הספינה. ותוך כך נזכרה ששכחו הטבעת שם. שכחו את ההתקשרות, שמה שמקשר ביניהם. ושלחה אותו אחרי הטבעת. זאת אומרת, צריך להבין שהתקשרות לקדוש ברוך הוא, בלי תורה אין כלום. אי אפשר להתקשר לקדוש ברוך הוא רק עם שכל ופילוסופיות. צריך את התורה, את המצוות. זה מה שעושה את הקשר. כי המוח של האדם לא יכול להיות דבוק 24 שעות רק במחשבה אחת, כל הזמן לחשוב מחשבה אחת. לכן יש את המצוות. התורה והמצוות, אדם עוסק בתורה, נזכר בקדוש ברוך הוא, עובר לאדם זוזה, נזכר בקדוש ברוך הוא, בא לברך על כוס, מברך, נזכר בקדוש ברוך הוא. אז יש לנו ניצוצות של זיכרונות קטנים שמצטרפים בסוף לזיכרון אחד גדול. אז זה התורה עושה. בלי זה בן אדם לא יכול להתקשר לקדוש ברוך הוא. המוח שלו פורח לכל מיני מחשבות, לכל מיני עניינים. אז הם שכחו את הטבעת, ושלחה אותו אחרי הטבעת, שילך להביא אותה, והלך לשם, ולא היה יכול למצוא המקום. והלך למקום אחר. מקום אחר אולי זה כבר לצד הלא טוב בהידרדרות שלו אחרי שניתק העניין, ניתקו ביניהם, הטבעת נאבדה, כבר התחיל ללכת מקום אחר. הרב, יכול להיות שהחוף שהם הגיעו אליו, זה בן אדם בא מהים, מהדרך, כשהוא מגיע לחוף זה כמו חוף מפתחים, זה מין הרגשה של להגיע לנחלה. ודווקא כשאתה מגיע לנחלה, אתה חבר את עצמך עם הטבעת, ואל תנתק. כשאתה מגיע לנחלה, ואדם יכול להרגיש פתאום איזה כוחי בוצר, כזה. כן. אמר, לא, עכשיו תתחבר אליי, יפה. ואל תשאיר את ה... כי אם לא תתחבר, אתה עוד פעם תתנתק. יפה מאוד, כן. בא למנוחה, כבר השיג אותה, והוא איתה ביחד, אחרי כל כך הרבה זמן שהוא ציפה, אז כאילו בסדר, אפשר לשים את הטבעת בצד, וזה טעות. לא לשאיר את הטבעת בצד, תמיד להיות דבוק עם ה... הקטע הזה. והלך למקום אחר ולא היה יכול למצוא את הבת, והיה הולך לבקשו ממקום למקום עד שנטעה ולא היה יכול לחזור, התחיל לטעות בחיים. רואה בחיים זה עובר מנושא נושא, קם בבוקר ונהיה לו עכשיו איזה רעיון חדש, פרויקט חדש, נכנס לו איזה דמיון בראש, ראה את החבר שלו עם איזה רעיון, או גם אני אלך על הקטע הזה, חבר מהבית ספר פגש אותו עם איזה מכונית יפה ואיזה צורה לידו, הוא הגיע, אני גם, עכשיו פרויקט חדש כמה שנים רץ על הטעות, וככה האדם טועה מדבר, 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 מדבר. אסור לטעות, לסמן את המטרה ולצמד אליה עד היום האחרון. כי חז"ל אמרו, גם ביום האחרון, כשמלאך המוות בא להוציא את הנשמה, הסכנה הכי גדולה שבן אדם ברגע הזה, יכפור. מהפחד שלו. מה, נגמר הסיפור? כל המאמץ, כל מטרתי, כל הנסיעה שלי, כל החיים, ברגע האחרון, פתאום, טק. אם אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא, שעכשיו הוא הולך לדבר נפלא, חיים נצחיים, מתחבר לקדוש ברוך הוא, אם הוא חושב שזה מכה, המוות, אז באמת הוא מסוכן, הוא יכול לכפור, ואז איבד הכל. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה,
טוב מאוד, אמרו חז"ל, זה מלאך המוות. טוב מאוד הם קוראים לו. יש לך אחד שדואג לשלוח אותך לקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, מי שמתנגד, בן אדם יכול להתנגד. אם הוא רוצה, הוא יכול לא לצאת. כמו שבן אדם בא לו לישון, הוא מחזיק את עצמו. באמצע הסרט שלא ירד עם עושה ככה, ומנמנם מחזיק את עצמו. אז הוא לא ישן. אותו דבר כשבא בן אדם להוציא אותו, מלאך המוות, והוא עושה ככה, קם. כל רגע הוא קם, הוא יכול לא למות. וזה קשה מאוד. סובל. זה הסבל, אומר רבנו, של יציאת הנשמה מהגוף, שיש קשה לה לצאת. אז הוא לא מוסר את עצמו. כשמגיע בעזרת השם אחרי 120, היום שהקדוש ברוך הוא קורא לנו, צריך ללכת באהבה, כמו שרבנו הלך, שחר על המיטה, כפתר את הכפתורים, רחץ את עצמו, התכונן, סידר את הפעות, אמר להם לנקות אותו, כי היה לו הקאות של דם מההוסט. אז כל רגע הוא ביקש שנייקו לו את הזקן, וישב ככה בחירות. רבי נתן אמר, מיטה כזאת לא ראיתי בחיים, כזאת בחירות. מה זה, כמו אני הולך לפגישה, מה זה, באיזה צורה יפה. הוא אומר, כשהוא נפטר עם חיוך על הפנים, ולא ראינו בו את הזעזוע שרואים אצל מתים, פתאום הוא מקבל זעזוע פחד מהרגע הזה. זה מהאמונה שלו, שהוא הולך למקום נפלא. בלי אמונה כזאת, בן אדם סובל. חייבים, כי סוף סוף נגיע. אי אפשר לעבוד על עצמנו, נגיד לא, כן, לא, לא, זה כולם מסכימים. אין חולק על זה שיגיע היום, אנחנו צריכים לנסוע. אז צריך, לפי התורה, לקחת את זה באמונה, באהבה, לא לראות את זה כדבר כזה. הוא אמר, רבנו, אתם יכולים לדבר על זה חופשי, כשראו אותו כבר בכסיסה שלו, מה אתם מתלחשים? תדברו חופשי, אני לא מפחד מזה, כך הוא אמר להם. ואתם אל תפחדו, כי אני הולך לפניכם. ככה הוא אומר להם. אם אני הולך לפניכם, אני כבר אסתדר לכם את הדרך. כשאתם תגיעו, אני אקבל את פניכם. ככה רבנו אמר. אז הוא הלך, התחיל טועה, הולך וטועה, אחר כך ראה דרך והלך ליישוב, ולא היה לו מה לעשות בחיים, מה יעשה עם עצמו, נעשה משרת, עבד של החיים. יאללה, קום בבוקר, לך, תעבוד. זה לא שאני נגד העבודה, זה דבר טוב. חז"ל אמרו, כל המפרנס אשתו ובניו, זוכה שכחתי למה. זה איך? זה אחד המצוות ה... כן? זה מצווה רצינית. צריך לעשות את זה. אבל עם רוחניות, להכניס את הקדוש ברוך הוא, אתה הולך למסע ומתן באמונה עם הקדוש ברוך הוא, הולך על כל צעד ושעה שלך בשמחה, לא הולך לעבודה ומחכה, מקלל את היום שלו שהוא עובד. זה נקרא כללה של בזעת הפך תאכל לחם, זה תלוי בך. אתה יכול ללכת בשמחה ולעשות חסד. רבי יוחנן הסנדלר, על כל תפירה של זה, היה מתפלל הקדוש ברוך הוא שהבן אדם יהיה לו נעל טובה וילך לזה מקומות טובים. ורבי יצחק נפחה היה מסגר, נפח, מסגר. ואלה תנאים, גדולי ישראל, כתובים כולם בגמרא. היו עוסקים במלאכה. אבל מה העיקר אצלהם הזה היה הקדוש ברוך הוא, התחברות לקדוש ברוך הוא. אז הוא פה נעשה משרת, רבנו משרת, זאת אומרת עבד, העבד של החיים. זהו זה. גם היא הייתה הולכת וטועה, וישבה עצמה שתשב אצל הים, ולא עשתה כמו הראש שלו. הוא הלך, זהו, נהיה משרת, היא לא, תשב אצל הים. מה זה הים? הים רומז בכל מקום על ים החוכמה. להתעסק בחוכמה, בתורה, להיות קשור לתורה. למרות שיש משברים, הבן זוג שלה עכשיו נעלם לה, וקשה לה בלעדיו, זה לא שלמות, זה חצי פלג גופה. אז הם אמרו, שרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא תורה, שרוי בלא חוכמה, שרוי בלא חומה, כל החסרונות, מי שאין לו אישה. ולהפך, מי שיש לו אישה זה שלמות, אז למרות שזה משבר גדול בשבילה, בשבילו כן, אז הוא נפל לעניין הזה של עבדות, והיא ישבה את עצמה שהיא תישאר על הים. תמשיך להתעסק בים החוכמה. והלכה לשפת הים, והיה שם אילנות של פירות, והיא ישבה שם, וביום הייתה הולכת אצל הים, אולי תמצא עוברים ושבים, איזה אוניות שיעברו שם. והייתה מתפרנסת מהפירות, ובלילה הייתה עולה על אילן, כדי שתהיה נשמרת מן החיות. מערכה שנייה נכנס פה, אז אולי שבוע הבא, או שנמשיך?
אולי רק קטע קטן מהמערכה? טוב, לא קטע. אני חשבתי שהסיפור הזה גמר באחד המחתה, בשיעור אחד, בגלל שאני לא יודע בו כלום, כמו שרבי נתן אמר. והנה הקדוש ברוך הוא שולח כל פעם עוד ניצוץ, עוד ניצוץ, עוד משהו ככה, הבהרות קטנות, שהנה לקח זמן. אז נמשיך, עוד קצת. אבל זה נשמרת מהחיות? אה? נשמרת מהחיות, נכון? נו, מה זה להישמר מהחיות? החיות הטורפות, רבנו אומר, בתורה ד' בחלק ב', החיות טורפות הם חכמי הטבע, שרוצים להכניס לך בראש שהכל פה טבע, וחז ושלום אין השגחה, ותחיה, אכול ושתו כי מחר נמות, ונגמר הסיפור, ואין כלום. זה חיות הרעות שהם רוצים לעקור לך את הנפש שלך, להכניס אותך לייאוש. כי אם זה, רבנו אומר, למה לא חיים? יש תורה אחת בליקוטי מוהר"ן, תורה של שורה אחת. ריש סמך ח'. מי ש... כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? איזה משפט פיצוץ זה. אם אין לך תכלית, אז של מה אתה חי? צא יותר טוב. אז זה החיות רעות, הייתה נשמרת מהחיות. זאת אומרת, היא הלכה סביב ים החוכמה, הסתובבה סביב הים, המשיכה להיות קשורה לחוכמה, לתורה, היה מתפרנסת מהפירות, הנפש שלה אכלה את הפירות של העסק שהיא התעסקה בו, בחוכמה, היה לה הרגשה טובה, ונשמרה מן החיות, שלא יהיה לה בראש כל מיני כפירות, כי כשאדם במצב, סליחה, של משבר, אז הוא בסכנה. מתחילים להיות לו עקמומיות בלב, רבנו קורא לזה, עקמומיות, הלב שלו מתעקם. כשהלב מתעקם, מהבית השמחה, ולישרי לב שמחה, דוד המלך אומר. כשהלב מתעקם בעקמומיות, איך הוא מתעקם? למה ככה, למה קורה לי ככה, ולמה השם עושה לי ככה, ולמה ולמה ולמה, יאמרו הגויים, היה אלוהים, הלמה הזה מעקם לו את הלב. אין טענות, מה שעובר אליך דרך הקדוש ברוך הוא מעביר אותך בכוונה בדרך הזאת, לתכלית נפלאה שתקבל את השכל. זה שרבי נתן אומר. כל מה שעובר על אדם מיום היוולדו עד יום מותו, הכל סיבובים מאת השם יתברך, צריך לעשות שלט כזה פה לתלות אותו, זה פיצוץ של משפט. מתוך זה, זה יהלום שנמצא בלקוטי ההלכות. כל מה שאדם עובר מיום היוולדו עד יום מותו, הכל סיבובים מאת השם יתברך, לזכותו להשגת אלוקות, וחוץ מזה אין שום תכלית אחר כלל. רק זה. מי שתופס את השכל הזה, הולך על הקטע. ויהי היום, והיה סוחר גדול מופלג. עכשיו רבנו מספר איך הקליפות, ברגע שההתקשרות נחתכה ביניהם, ברגע שאדם בא לו נפילה, מתחיל להיות מצב מסוכן שכולם רוצים לבלוע אותו. הקליפות, המידות הרעות מתגברות עליו, הדמיונות מתגברות עליו. רבנו אומר, תורה קפה בחלק א', שברגע שאדם בירידה, מתחילים כל הקליפות עליו. ורבנו אומר, ואל תטעה, אתה בירידה רק בהרגשה, אבל אתה לא בירידה במציאות. אתה לא בירידה, כי אין ירידה כלל, ובזה טועים. אני אקרא לכם שתאמינו לי. ובזה טועים החסידים הרבה, שרבנו אומר שאין ירידה, מושג ירידה, אין דבר כזה, לא קיים ירידה, אדם כל הזמן בעלייה. לא פה. הנה. סולם לי בראש, אני כותב מורן עם השתי שני טורים. הבאתם לי טור אחד, איבדתי את התמונה. כן, זה דפוס אחר. נו, תמצא.
ובזה טועים החסידים הרבה. ובזה טועים... הנה, מצאתי פה כמין. ובזה טועים החסידים הרבה. שפתאום נדמה להם שנפלו מעבודת השם דמיון. רק ההרגשה, אתה פחות שמח ממה שהיית פעם שעברה, אתה פחות מבין, אבל אתה לא בירידה. נדמה להם שנפלו מעבודת השם, ובאמת אין זה נפילה כלל. רק מהמת שצריכים לעלות ממדרגה למדרגה, אז מתעוררים ומתגברים מחדש הקליפות. אם אתה נוסע עכשיו לירושלים, סוגר את העיניים, הנהג שלידך נוהג, אתה סוגר את העיניים, ואתה רוצה לדעת אם אתה בעלייה או בירידה, לפי מה תדע? הרעש של המנוע. המנוע מתאמץ בעלייה. הוא מתאמץ, כשקשה, כשאתה מתאמץ אתה בעלייה. וכשאתה ככה, הכל זורם, אתה בירידה. בדיוק הפוך מה שאנחנו חושבים. אז זה מה שהוא אומר פה. רק כשמצריכים לעלות ממדרגה למדרגה, אז מתעוררים ומתגברים מחדש הקליפות, שהם התאוות, והבלבולים, והדמיונות, והמחשבות, והמניעות. ואז אתה חושב שאתה בירידה כלפני שבוע, לא היה לך מחשבות כאלה רעות וכאלה תאוות, לא. אז חשבת שעכשיו אתה בירידה, אתה לא בירידה, זה שאתה עולה, עכשיו עומדים לפניך עוד פעם חומות שצריך לשבור אותה מחדש. זה סימן שאתה בעלייה. אתם צריכים להתגבר בכל פעם מחדש, לחזור ולהכניע ולשבר הקליפות והמניעות, שבכל מדרגה ומדרגה מחדש, אבל באמת אין זה נפילה כלל. לא קיים מושג של נפילה, הקדוש ברוך הוא כל הזמן מוליך אותנו קדימה. אז גם אם עובר לנו משברים, גם אם הוא עושה לנו כל מיני דברים, הכל בשביל להביא אותך לתכלית. עוד איזה משהו ברפואת הנפש שלנו, שהוא מטפל לנו בנפש, תורת השם תמימה, משיבת נפש כדי להביא אותנו לתכלית. והיה היום והיה סוחר גדול מופלג מאוד, והיה לו מסע ומתן, אז הנה הקליפה הראשונה שרוצה להתלבש עליה עכשיו. והיה היום והיה סוחר גדול מופלג מאוד, והיה לו מסע ומתן בכל העולם. זאת אומרת, זה קליפה שולטת בהרבה תחומים בחיים. והיה לו בן יחיד, והסוחר היה זקן. פעם אחד אמר הבן לאביו, באשר שאתה זקן ואני נער, והנאמנים שלך אינם משגיחים כלל עליי, הפועלים שלך לא מלמדים אותי את המקצוע. ככה הבן אומר לסוחר. ואתה תסתלק מהעולם, ויהיה נשאר ריק. לא נשאר לי איך לטפל בכל הרכוש שלך. ולא ידע מה לעשות, בכן תן לי ספינה עם סחורה, ואלך על הים כדי להיות בקי במסע ומתן, ונתן לו אבי ספינה עם סחורה, והלך למדינות, הוא מכר הסחורה, וקנה סחורה אחרת, והצליח, הבן של הסוחר. בהיותו על הים, ראה אותם אילנות הנעל, איפה שחוף שהיא נמצאת שם. וסברו שהוא ישוב, ורצה ללך משם ויתר. וכשהתקרבו, ראו שהם אילנות, ורצו לחזור. בתוך כך הציץ הסוחר לתוך הים וראה שם אילן ועליו כמראה אדם. הרי היא הייתה בלילה עולה על האילן מפני החיות. וסבר שמה הוא טועה עצמו והגיד לשאר האנשים שהיו שם והביטו וראו גם כן כמראה אדם על האילן. והתיישבו, המילה התיישבו זה ליישב את הדעת, זאת אומרת לחשוב, להתקרב לשם, ושלחו איש עם ספינה קטנה לשם. הרי האונייה לא יכולה להגיע עד החוף, רק עם סירה, אז איש עם סירה שהתקרב לחוף, לראות אם זה לא דמיון, באמת יש מישהו על האילן. והם היו מביטים בתוך הים כדי לכוון את השליח. כי כשיורדים מהספינה לים, אי אפשר לראות את הכיוון, רק מי שנמצא על הסיפון מקום גבוה, רואה את הכיוון. אני לא יודע מה רבנו מרמז בזה, למה הם באונייה כיוונו את זה מהסירה להגיע למטרה. שלא יתאה מן הדרך כדי שילך מכוון אל האילן, והלך לשם וראה שיושב שם אדם והגיד להם. השליח חזר ואמר שיש מישהו על האילן. והלך בעצמו בן הסוחר, והראה שיושבת שם הבת קיסר, ואמר לה שתרד. ואמרה לו שאינה רוצה להיכנס אל הספינה שלו, כי אם שיבטיחה שלא ייגע בה, כי אם כשיבוא לביתו וישא אותה כדת. זאת אומרת, הנפש, חס ושלום, של האיש הישראלי יכולה להיות שבויה בקליפה, הוא יכול לישא אותה, כמו שחזל אמרו, הנחש אישיאני, האישה, חווה, אמרה לקדוש ברוך הוא, הנחש אישיאני. אז חזל אמרו, התכוונה אישיאני, הוא התחתן איתי, הנחש. למה? מה זה נקרא זיווג? זיווג זה להשפיע דעת בשני,
בדיבור, ברית הלשון. הלשון זה גם ברית שמשפיע דעת. יש ברית תחתון שמשפיע. אז כשהיא קיבלה את עצת הנחש, הוא השפיע בה את הדעת שלו. אז הם התחתנו, התחתנה עם הנחש. זה נקרא זיווג עם הנחש, עם הקליפה. ורבנו סיפר לנו במעשה א' ובעוד כמה מקומות, שיכול להיות שבהתחלה יש התנגדות, אבל אחרי שנשואים חס ושלום עם הקליפה, מתחילים להתרגל למצב ונהנים מהמצב. כמו אלה שחוטפים אותם, הערבים, הישראליות שנחטפות, בהתחלה נחטפות, אחרי זה טוב להם שם והם לא רוצות לחזור. חס ושלום שלא יקרה. יש חברה בארץ שמטפלת בעניין הזה. שמי שיודע על משהו, אז הם הולכים ומנסים לשכנע ולפדות אותם משם, עושים הרבה על בנות ישראליות שהן מתפתות והולכות ואחר. אז יש מצב כזה שבן אדם מתרגל למצב אפילו גרוע, הוא מתחיל לאהוב את המצב. זה שרבנו סיפר בעבדת בת המלך, שהבת מלך שנשבטה אצל המלך האכזר, הייתה ביניהם אהבה. התחילה לאהוב אותו, אחר כך התקלקלה ביניהם אהבה. זאת אומרת, יש מצב כזה. אז היא אמרה לו, שיבטיח לה שלא יתקרב אליה עד שיסע אותה כדת. והבטיח לה ונכנסה אצלו לספינה וראה שהיא מזמרת עם כלי זמר, אישה חשובה, ויכולה לדבר כמה לשונות ושמח שנזדמנה לו. זאת אומרת שהיא נשמה רצינית, כי בימים ההם מי שהיה זוכה להיות מוזיקאי ויודע מדעים, זה רק בני מלכים, קיסרים, ששולחים את הילדים שלהם ללמוד בכל מיני אומנויות, זה לא כל אחד. אז הוא קלט שהיא אישה חשובה, וזה שהיא יודעת את הדברים האלה. אחר כך כשהתחילו להתקרב לביתו, עכשיו הוא רואה עם האונייה שלו, מגיע לכיוון הבית שלו, אמרה לו שהיושר שילך לביתו ויודיע לאביו וקרובה וכל יהודה. רואים פה כמה היא חכמה, שיודעת איך להתחמק מהקליפה עם כל מיני תרגילים. אז היא אומרת לו שזה לא נאות, אתה מביא אישה לחתונה בלי להודיע להורים. מה, תבוא תפתיע אותם? שכולם יצאו לקראתה, באשר שמוליך אישה חשובה כזו, ואחר כך היא תגלה לו מי. גם מקודם התנתה עמו, שלא ישאל אותה מי עד החתונה, אז ידע מי. והסכים עמה. ואמרה לו גם היושר, באשר שאתה מוליך אישה כזו חשובה, שתשקר את כל המטרסן, את כל המלאכים באונייה, תעשה חפלה, תן להם לשתות, תשים להם על השולחנות. למען ידעו שהסוחר שלהם יש לו נישואים עם אישה כזאת. עשה להם שמחה, תן להם לשתות. ולקח יין טוב מאוד שהיה לו בספינה, ונתן להם, ונשתכרו מאוד, והוא הלך לביתו להודיע לאביו וקרוביו כנ"ל. והמטרסה נשתכרו ויצאו מן הספינה ונפלו ושכבו בשכרותם על החוף. הרב מצ'רין אומר, אני לא הבנתי, אני לא יודע, אבל הוא אומר, והיין ששתו במשך הסיפור הזה, יש כמה פעמים העניין של יין, סודו ידוע. אני לא יודע על מה הכוונה. מה סודו ידוע? שהשם יזכה אותנו, יוריד לנו פעם, שנדע על מה מדובר. אז הוא אומר שסודו ידוע, מה זה היין הזה שהוביל במשך הסיפור הזה, כמה פעמים היין הזה הופיע כדי להציל אותה. ובעוד שהיו מכינים עצמם שם ללך לקראתה, ההורים שלו, המשפחה שלו, לקבל אותה, עם כל המשפחה, הלכה היא והתירה את הספינה מן הספר, שחררה את העוגן, הוא פרסה הווילונות, זאת אומרת את הנפרסים. יכול להיות זה מים אחרונים? מה מים אחרונים? מים אחרונים, כבר לא מצאו את המתן הקליפה שתירדה, מי זה הסוחרים? הסוחרים זה הקליפה, נו. זה חיות, אתה לא קצת יין, אתה לא קצת מה... יין סודות התורה, נכנס יין יצא סוד? כן, אבל כשאתה עושה מה הם יכולים, אתה נותן גם דבר הטוב. זה כמו נקלט ידיים. שיהיה שם, תשען, תירגע, אם השחרר מגיע לך כך, וזה מציל אותך. אפשר ללכת על הכיוון הזה. כבוד הרב. כל פעם שהיא נתנה יין, או שנתנו יין, זאת אומרת... לפני שזה עולה למעלה, קח קצת מרגעים, הולכים לישון. שצריכה להיות. ודבר, אתמול בהשגחה דווקא למדתי שהתורנים של עלייה. התורנים של עלייה. וסודו של עלייה, וסוד גימטריה שבעים זה יין. תורת הסוד. כנראה שגם האותיות של המלאך, של לומדים תורת הסוד, זה סודות מרכבה, אין ללמוד. אז ברגע שאתה לומד את תורת הסוד, אתה מבטל את כל הקליפות, אתה מבטל אותם, משקיב אותם. אולי זה?
טוב, בוא נראה הלאה. לסוחרים, נכון? כן, לסוחרים שלו. למלאכים של הספינה. כן, זה הקליפה. והם באו לספינה, המשפחה עם הסוחר, ולא מצאו דבר, ספינה איננה, נסעה. וחרה לסוחר, אבי הבן ענן מאוד, מה אתה עובד עליי? באת עם ספינה, מלאה סחורה, עם אישה, חתונה, בא, אין, חופרק, אין כלום, מה? איך יכול להיות דבר כזה? והוא צועק ואומר, הבן, תאמין לי, באתי עם ספינה עם סחורה. והם אינם רואים דבר. אמר לו, תשאל את המטרסן, תשאל את המלאכים. והלך לשאול אותם, ואין לי מי לדבר, כולם מסטולים, שוכבים על החוף, אין לי מי לדבר. אחר כך ננערו, שאל אותם, ואינם יודעים כלל מה עבר עליהם. רק יודעים שהביאו ספינה עם כל הנעל, ואינם יודעים מכאן, איפה היא נעלמה. וחרה הסוחר מאוד על בנו, וגרשו מביתו, ולא יבוא לנגד פניו, והלך ממנו נע ונד, והיא הייתה הולכת על הים. והיא היום, קליפה שנייה עכשיו. אז פה הוא ניסה להתלבש עליה, התחמקה. והיה היום והיה מלך אחד והיה בונה לו פלטין על הים. מלך אחד החליט לעשות ארמון על הים. כי שם מוטב בעיניו לבנות פלטין מחמת אוויר הים, והספינות הולכות שם. והיא הבת קיסר הייתה הולכת על הים, ובת הסמוך לפלטין ראתה בונים שם, התקרבה, והמלך הביט וראה ספינה בלי מנהיגים. כי הייתה לבד. ואין שם אנשים, וסבר שהוא טועה עצמו. וציווה לאנשיו שהסתכלו, וראו גם כן, והיא התקרבה אל הפלטין, אחר כך התיישבה עצמה, למה להפלטין, שמה לה להתקרב לשם? והתחילה לעזור, ושלח המלך והזירה, והביאה לביתו. שלח את החיילים שלו, הביאו את הספינה. והמלך הנעל לא היה לו אישה, כי לא היה יכול לברור לו. פה רבינו מגלה את הסוד, למה לא מתחתנים הרווקים? כי לא היה יכול לברור לו. ריבוי אור, שבירת כלים. כשיש הרבה אפשרויות, אין לך כלום. חושך. אין לדבר סוף. כשיש הרבה אפשרויות. צריך החלטה. כשהביאו לרבנו את השידוך השני שלו, אחרי שנפטרה אשתו, הביאו לו 30 עגלות מלאות נשים. נגיד 4 כיסאות בעגלה. נגיד 120 נשים הביאו לו. הוא הסתכל על העגלות ואמר, כולם הזיווג שלי. והוא לא לקח אף אחד מהם. מה התכוון רבנו, כולם הזיווג שלי? לא משנה. עם כל אחד אתה יכול לבנות בית מאושר ושמח וליהנות, וזה הזיווג שלך. נסביר מה שמכריזים, 40 שנה קודם יצירת הוולד, חזל אמרו, בת קול יוצאת בשמיים ומכריזה בין פלוני לבת פלונית. אז מה? מה זה להכריז? כמו זה מכריז, עכשיו יעלו לבמה זה וזה. נו אז מה, הוא כאילו הוא קבע משהו? הוא רק מודיע לך מה קורה. ההכרזה באה להגיד מה יקרה בעתיד. אחרי שתבחר את בת זוגתך, הבת קול אומרת, את מי בחרת? זה הבת קול מכריזה. אתם מבינים את ההבדל הדק? זה לא הבת קול קבעה לך, הבת קול הכריזה מי בחרת. היא כאילו גילתה את העתיד? לא הבנתי. לא הבנתי מה שאמרת, אתה יכול לעזור? נגיד עכשיו באולם, עלה לבמה זמר מסוים. עלה, הוא יודע, התור שלו עכשיו לעלות לבמה. יוצא המכריז, המרגן ואומר, אז אמר הזה עלה לבמה. טוב, ראינו, אחרי שהוא עלה, הוא הכריז. אתה מבין? אז בת קול יוצאת בין פלוני לבין פלונית, זאת אומרת, הבן של זה התחתן עם הבת של זה, מודיע, מה קרה? כאילו זה לא מחייב אותך. עם כל אחד ואחד, כל אחד ואחד אפשר להסתדר ואפשר לבנות חיים מאושרים. האנשים מסתכלים על חיצוניות, על כרטיס האישי שלי. גובה, רוחב, משקל, כאילו קנו פרה. צבע עיניים, צבע שיער, איך קוראים לזה בפוליטיקה? חזל אמרו, אישה נעה מחיבה דעתו של אדם. אישה נעה מחיבה דעתו של אדם. חזל אמרו, בנות ישראל כולם נעות.
רק, רק העניות מנבלתה. ככה חזל אמרו, בנות ישראל, עניות. מה זה קורה בעבודה, עניות בשביעות, עניות בבעלה? לא, הכוונה, הארנוניות והמיסים שעושים עלינו, והגלות. מה זה, מה זה... היופי הוא פנימי, וכשהיופי הוא פנימי, הוא יוצא החוצה דרך הפנים. ויש יופי שהוא כמו של הגויים. הם מודדים יופי במרחק העין לאף, גודל העין, הם במחשב עושים לך אישה יפה, לפי מרחקים, מרחק כזה נקרא יפה, מרחק זה פחות יפה, עוד מילימטר, פחות מילימטר. זה לא זה היופי, היופי זה פנימי, זה בינם שתענות לך לשבת לידו, בהרגשה, אתה מרגיש כיף לשבת ליד הבן אדם, זה יופי. שקר אכן, אמר שלום המלך, בעבל היופי, אישה יראת השם, היא תתעלה לו. טוב לך לשבת ליד הבן אדם, זה נקרא יופי. מסתכלים על חיצוניות וחושבים, כי זה יעשה להם את האושר, כי כל אחד רוצה להיות מאושר, אז הוא חושב שזה מה יעשה לו את האושר, והוא לא קולט. אהבה שלך לאשתך צריכה להיות כמו לאמא שלך. האמא שלך נתה זקנה, שיער לבן, מקומטת, אתה יש לך איזה בעיה עם זה? ממשיך כרגיל, והכל אותה אהבה, אותו הכל, ככה זה צריך להיות. אנשים לא, הוא רצה בובה מגומי עם זה, ועכשיו הזמן עושה את שלו, הוא לא שם לב גם שגם הוא מתכמת. הוא חושב רק מי שבחוץ מתכמת. הוא לא משווה את עצמו, הוא בפנים מרגיש את עצמו גם, הוא קונה את הג'ינס של 1,200 שקל, לעשות רושם כאילו הוא נשאר. והוא אוהב פה זה, וגם עושה קוקו. היום ראיתי מישהו עם קוקו, זקן, קרח, עד כה, קצת שיער לבן, יש פה ועושה קוקו. מה זה? טוב לא זה. טוב לא זה. אתה טוב לא זה. אז איפה היינו? אז כן. לא צריך להסתכל על החיצוניות. רואים את הבן אדם, יש דיבור איתו, רואים את החן שלו, להסתכל על נקודות הטובות, זה הפלא הגדול. כל בן אדם יש בו נקודה טובה מה שאין בחברו. ואם אתה מצליח לזהות את הנקודה הטובה הזאת, תחפש אותה בבן זוג שאתה הולך לפגוש. בין אם אתה מדבר עם חבר, בין אם לשידוך, תחפש את הנקודה הטובה. יש שם איזה נקודה יחידה בעולם, תהפוך את כל העולם, לא תמצא את זה בשום מקום. זה הפלא של הקדוש ברוך הוא, שרבנו אמר, הוא לא חוזר פעמיים על אותו דבר. הקדוש ברוך הוא בורא כל הזמן שינויים. אפילו שני העלים, אין שני העלים שווים. יש שינויים. אז יש פה איזה נקודה שנמצאת אחד בשני, ואותה נקודה מקבלים דן מן דן, צריך לקבל את הנקודה הזאת, וזה יכול לעשות לך כזאת שמחה, כזה עושר כשאתה תקבל את הנקודה. הטבע שלנו, אנחנו בנויים על זה שמחפשים מה לא טוב. הולכים לפגישה, מחפשים את החסרונות, ריבונו של עולם, בטח טיפול. לא תמצא, בטוח שתמצא חסרונות, כי אין אדם שאין בו חסרונות. את זה אתה מחפש? אז טוב, בפגישה הראשונה כל אחד מסתיר את החסרונות, שנייה, שלישית, הרבה דבר יוצא, כמה אני יכול להחזיק את זה? אז תחפש את החסרונות, תעלים עין מהחסרונות, תחפש את הנקודה הטובה המיוחדת שיש בשני, אליה תתחבר, אליה תתחתן, ותראה איך אתה מאושר כל החיים. ולא משנה הגיל, לא משנה הגיל. אני מכיר אנשים, אלפים כאלה, כבר זקנים, הולכים יד ביד, זה אני רואה את זה, אני נהנה לראות את הדבר הזה, בחוף, זקנים, הבעל עם זקן גדול, האישה הזה, הולכים ככה, יד ביד, אתה רואה את האהבה בעיניים. הזמן לא השינה כלום. להפך, הלכו והתחברו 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 יותר ויותר. ניתה אהבה, משהו נפלא, זה חיים, זה כיף של חיים. לא ההצגה הזאת שלמדו מהגויים. ציור, קנו ציור. קנו ציור. הלכתי לשבע ברכות אצל אחותי. נכנסה אחת, חברה שלה כנראה, לא זיהיתי מה זה. אני מסתכל לזהות מה יש לה על הראש, לא הצלחתי. השיער שלה היה אדום, ירוק, כחול, צהוב, פסים כאלה משולשים. חשבתי איזה סמיכה היא שמה על הראש. משהו. הסתכלתי, ראתה אותי המום. הוא אומרת, אני משנה את הטעם לבעלי. ככה היא אומרת לי.
אני עושה לו טעם אחר. אני אומר, כמו בגן החיות הטוקי הזה שיש עליו כל מיני פסים ו... אתה זה בפורים? אה? אתה זה בפורים? מה בפורים? פורים לפני כמה ימים, אבל בפורים. כמו העיריות של המשקל שהיו... מה זאת אומרת? אז מה, תשמעו, מה שהיא אמרה, היא אמרה דבר עם שכל. היא דבר שבאמת בלב שלה יושב. כנראה הוא אומר לה, ואת לא זה, ואת לא זה, תעשי שינוי, למה להשפיע על המדמה שלו שהוא יראה אותה בצורה אחרת? אז היא עשתה לו את הדבר הזה. אולי זה כן עזר לו, אני לא יודע. אבל מה זה? תישאר, תסתכל על האופי, על הפנימיות שלה. זה שחזל אמרו. כל אהבה שאינה תלויה... כל אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. תלויה בדבר חיצוני. הדבר החיצוני בטוח יתבטל. עם הגיל, עם הזה, משתנים דברים. בטל דבר, בטל אהבה. אהבה שאינה תלויה בדבר, אינה בטלה עולמית. אתה שואל מישהו, למה אתה אוהב אותו? למה אתה אוהבת אותו? למה אתה אוהב אותה? בגלל שהיא ככה. זה לא אהבה אמיתית. אתה אוהב אותה בגלל שהיא ככה. או אוהב אותו בגלל שהוא ככה. הוא עשיר, הוא ילד טוב. יש לו מידות טובות. גם זה לא סיבה לאהבה. שואלים, אתה אוהב, למה אתה אוהב? ככה. לא יודע למה. זה אהבה אמיתית. בלי, לא תלויה בכלום. זה אהבה אמיתית. אז הביאו דוגמה. כמו אמנון ותמר, אמנון ותמר, זה אהבה שתלויה בדבר, מי שקראת התנ"ך יודע את הסיפור. אמנון ותמר, שני אחים, אח ומאימהות שונות. אמנון, הבן של דוד המלך, תמר, הבת של דוד המלך, מאימהות שונות, דוד המלך היה לו 18 נשים. אז הוא התאהב באחותו, אמנון. אז הוא אומר לחבר שלו, מה, איך נעשה את הקטע, מה? אמר לו, תעשה את עצמך חולה, יבוא אבא לבקר אותך, דוד אמר, תגיד לו, אני לא יכול, צריך טיפול, תבקש שישלח לך את תמר, שתעזור לך. אז היא בתמימות באה לשם, וזה אנס אותה. ואחרי זה, סילק אותה מהחדר במילים גסות, מי שקורא את התנ"ך, ואומר לחבר שלו, חבר שלו היה עוד בחדר, אומר לו, סלק אותה וסגור הדלת אחריה, מרוב שנאה שבאה לו. התחיל ב... אז החזל אמרו, זה אהבה שתלויה בדבר, היא נגמרת בשנאה. אהבת דוד ויונתן, אהבה שאינה תלויה בדבר. שני חברים, הייתה ביניהם אהבה, זה היה צריך לקבל את המלוכה. יונתן, הבן של שאול המלך, הוא היה צריך לירוש את המלוכה, להיות מלך. אהב את דוד המלך, נתן לו, כך אתה תהיה מלך, אני לא כלום. אהבה שלא תלויה בכלום. ותראו את השיר שדוד המלך כתב על יונתן כשנהרג במלחמה, איזה, מי שקורא איזה דמעות בעיניים, רואה את האהבה שלו אליו, איך נפלו גיבורים, ואיך? הצבי ישראל הבאות עמותך החלל, דוד המלך כתב לו שיר, מה, אתה רואה מה זה אהבה? זה דבר של כיף, אין דבר נפלא יותר מלאהוב, זה אחד הדברים, התענוגות של גן עדן, לכן התורה מדגישה במיוחד את אהבת השם, ואהבת את השם אלוקיך, וכל לבבך, וכל נפשך, וכל מאודיך. כי אהבת השם זה אהבת ישראל, זה אהבת... כשאתה אוהב את כל האנשים, אתה אוהב את הבריאה, אתה אוהב את השם. זה הכל אחד. אז בעזרת השם נמשיך שיעור הבא עם, עם ההמשך של זה, ועוד מעט שבועות, להתבודד, לבקש מהקדוש ברוך הוא לזכות לדעת, לדעת הזאת, לדעת את אלוקים, לתקן את המידות, שאין דבר נפלא מזה, שבן אדם מתקן את עצמו, הוא הראשון שמרגיש מצוין. יהי רצון שנזכה לכל הדברים הטובים האלה. משה, תן לנו מיגוד.